La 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 apchi, la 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 apchi, la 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 apchi, la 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 la. השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן וקיבל נזלת. לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 לה. השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן. בן בן, בן בן, תסתכל על המצלמה ממי. בן בן. אוי אוי אוי, אני לא מרשה לך פה ליד אח, אתה תיפול. אתה עלול ליפול ככה. קצ'ה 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 קצ'ה. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. טוב, אני אקח לך את זה לשם. בסדר?